בואו להכין איתי קרפ צרפתי כמו שבקניונים. אז המתארחים הם 2 ביצים ושני, וככה זה נראה לבינתיים. ועכשיו שופכים חלב, כוס, ושופכים, עדיף 3%. 2 כפות סוכר, 1, 2. חשוב, לא משנה איזה סוכר, זה יכול להיות גם סוכר וניל. וכפית תמצית וניל, ומערבבים, וכוס קמח לבן, ושופכים בהדרגה תוך כדי שמערבבים, ו2 כפות שמן קנולה, ומערבבים, ומדליקים גז על אש גבוהה בערך על 8, ושמים חמאה לפי העין, וכשהמחבת התחממה שופכים את הבליל. שכבה דקה, והופכים, מקפלים ושמים איזה ממרח שרוצים. אני שמתי נוטלה וקוקוס, ומקפלים, וזו התוצאה בתיאבון. וואו.